תחזק, תעשה עם המנוף הארוך. אני לא מחמם פלסטיק. לא, אבל יש פלסטיקים. לא, כל פלסטיק הוא... אני לא מגלפורש, רק את חופים. מה? מי אמר? חופים. לא, אני מנסים... אני אפשרי? לא, זה... זה... אחרי שאתה אוכל איתו ומחכים גם את זה, פותע אותו, וזה לא בריא. וואשר עצמם זה השייבה? אתה עושה ככה, אל תחלבו למשתהם בעיה.